סתם אזרח ששמע שיש פיגוע, תפס קרש וניסה לחתור למגע עם המצלמות. כן? האמת שגם פעלת יפה? גם הסוכן שלי אמר לי ככה. אגב, אחרי התוכנית, היום התארחו אצלי במונית, המחבל וכל מסתר. בואו. ואם אני מבין נכון, אתה עכשיו כבר בדרך לחיסול עמיר. קבל ביטול טולטלטל. כן, נראה שהשר ליברמן מעוניין להשעות טיפה את התוכניות הלחמניות שלו. יאללה, נראה לך שאני צריך אישור שלו? ב-86 אני הייתי מפגש לו בפסלות וצריפים. ותראה איזה יופי לאן שלנו הגענו. יאללה, בוא נעשה סלפי יפה. תודה. רגע. אני מרגיש שצריכים אותי. גור חתולים תקוע על העץ. איפה הבן כלב הזה? איפה? תדע הכל, אם עבריית היא מסרה את גורל בניה בידי טילטיל וליברמן. וכעת נמשיך לנושא אחר שיסעיר אותנו השבוע, פסק הדין של בית המשפט שקבע פעם נוספת פיצויים לעובד בשל העסקה פוגענית של אשת ראש הממשלה. במקביל, מפכ"ל המשטרה בוחר להסתיר מהציבור את המלצותיו בנוגע לפרשה הנוספת בה היא חשודה על קבלת דבר במרמה. והערב נמצאים איתנו עורכי הדין של משפחת נתניהו, עורך הדין ויינרוט